פרק ח' פסוק י' ח' ויצא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו. כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס לארץ למשפחותיהם יצאו מן הטבע. למשפחותיהם, אומר רש"י, קיבלו עליהם על מנת להידבק במינן. זהו פירושו של רש"י על פסוק י"ט. מה רש"י רצה להסביר? איפה כתוב? כן. כל חיה, מכל בשר, בכל בעלימה, ברגש, אבל... ופה זה אותו דבר, כל החיה, כל רגש, וכל החול, כל מלך, זאת אומרת, זה כפול. שמה זה ציווי לנוח להוציא אותה. פה כתוב שיצאו. וכתוב למשפחותיהם, וצריך להבין מה היה קשה לרש"י במילה למשפחותיהם ומה הוא מסביר. מה קשה לרש"י במילה למשפחותיהם? האם לחיה יש משפחה? יפה. היום אולי קצת פחות שמים לב לדברים האלה, אבל זה לא כל כך פשוט להשתמש באותן המילים כשאתה מדבר על בני אדם וכשאתה מדבר על בעלי חיים. זה לא אותו דבר. המילה משפחה היא מילה שמתאימה לבני אדם. היא לא נועדה לדבר על בעלי חיים, כי בעלי חיים לא חיים לפי משפחות. אז השם, לכן רש"י ראה צורך להסביר מה נקרא למשפחותיהם. מה הוא מסביר? שהכוונה כאן לא משפחה כמו שאתה מכיר, לבית אבותם, למשפחותיהם, למשפחותם, לבית אבותם, נכון? ככה כתוב שכשספרו, מנו את בני ישראל, שאו אותם למשפחותם, לבית אבותם. לא, כאן הכוונה למין ולסדר, לסדר של המינים. ולמה היה צריך להגיד את זה? נכון, כי זה תיקון הקלקול. יפה. כי לפני הקלקול, לפני המבול, בדיוק את זה קלקלו. ועכשיו אלה שיוצאים מן הטבע מתחייבים להקפיד ולקיים את הסדר הנכון. הלוואי וזה יהיה נכון. תלוי באדם, לא בבהמות. האדם מתקלקל ומתוך כך אין להם והכל מתקלקל. הם לא אין להם בחירה חופשית. אמרנו את זה. למדנו שבגלל האדם לא היה גשם, לא היה מתקלקל הכל. מתוך כך גם בהמות. אז אתה שואל, מה פתאום קיבלו עליהם על מנת להידבק במינה? זאת אומרת, קיבלו עליהם, זה לא תלוי בהם. השאלה של אלי זה תלוי באדם, זה השאלה שלו. כן, תלוי בהם, כי אנחנו ראינו שהבהמות הן מושפעות מההתנהגות של האנשים. אז הוא אומר, אבל אז אם למדו לקח מהאנשים שרצו גם לתקן, כן, אז גם למדו לקח שצריך לתקן. עכשיו אני שואל שאלה, ואם בני אדם יקלקלו, מה יהיה דינם של בעלי חיים? שימותו גם, אנחנו ראינו. מה? שימותו גם, ראינו כשהקדוש ברוך הוא נתן. אז אם כן, אלי צודק בשאלה שלו. אם אתה אומר שהכל חוזר להיות תלוי באדם, אז מה זה קיבלו עליהם? לא קיבלו עליהם, זה לא יעזור. אם בני אדם יקלקלו כמו שאנחנו רואים שמקלקלים, אז אולי גם בני בעלי חיים יקלקלו. מה התירוץ? התירוץ הוא מאוד פשוט, מאוד פשוט, שהבעלי חיים קיבלו עליהם שלא להיות מושפעים מבני אדם. בוקר טוב. יש להם רצון, יש להם מחשבה. הם יכולים,
כן, אני אסביר מה זה נקרא רצון ומחשבה. חוק זה לא יעבור. כלומר, יש עולם, העולם האידיאלי הוא עולם אחד. זה עולם אידיאלי. מה זה עולם אחד? כולם תלויים בכולם. כולם קשורים לכולם. כולם ערבים זה לזה. זה עולם אידיאלי. אבל יש חיסרון בעולם כזה. מה החיסרון בעולם כזה? מחלות מדבקות. נכון? מה עושות המדינות כשיש מחלות מדבקות בעולם? אני פעם טסתי, אמרו לי, רק רגע, אתה היית באפריקה? אמרתי, לא, ברוך השם, לא הייתי באפריקה. למה? כי לא עלינו, הייתה שם מגפה. ואמרו, אלה שבאים משם, אנחנו לא, אופה, רק רגע, בודקים. זאת אומרת, חייבים למדר. יש מידור. כי בעולם אידיאלי הכל אחד, זה העולם שהיה אדם מבול, כולם קשורים לכולם, זה נפלא, אבל זה מסוכן. כי אם אחד נופל, כולם נופלים. יש עולם אחר אחרי המבול. אחרי המבול, בעל החיים, האינסטינקט הטבעי, החוקי, יהיה ברזל. וגם אם בני אדם יקלקלו, הם קיבלו על עצמם לא לזוז מחוקיהם. מצוין, הרווחתי משהו. אמנם יש פחות השפעה של האדם על העולם, אבל מצד אחד אנחנו מרוויחים שהדברים שהם בעלי חוקים קבועים בחוקי ברזל, הם לא יזוזו ממקומם. זה הכוונה, שינוי במציאות. זה שינוי, ברור. זה נקרא קיבלו עליהם על מנת להידבק במינן. מה זאת אומרת קיבלו עליהם? אבל לא קיבלתם את זה בבריאה? קיבלנו את זה בבריאה, אבל האדם נברא אחרון, וכנברא אחרון הוא מכה בפטיש, וכמכה בפטיש הוא בעצם יכול להשפיע על כל דבר. עכשיו ביציאה מן הטבע אומרים, תשמעו, זה לא פשוט עם האדם. לא, המצב הוא לא פשוט. הוא יכול להשפיע לפה וישור להשפיע כאן. כדאי שיהיו דברים בעולם שיהיו עצמאים, יעבדו מצד עצמם ולא מצד האדם. ולכן בהרבה דברים, אגב, בני אדם כשהתחילו לחקור את הטבע, הם התייחסו לטבע כדבר שמושפע מן האדם או כדבר שקיים מצד עצמו? היה מצד עצמו, זה השיטה, זאת הגישה הפילוסופית הבסיסית של היוונים. היוונים הם המדענים הראשונים הגדולים, המדענים הראשונים הגדולים. מה הם אומרים? אנחנו בתצפית על העולם. העולם הוא לא קשור לנו, העולם זה תיאטרון. כן, בשביל היוונים העולם הוא תיאטרון. הם הציעו את התיאטרון. מה זאת אומרת? אנחנו בחוץ, אנחנו מסתכלים, ואנחנו רושמים, ואנחנו כותבים. מה אנחנו כותבים? את החוקים. זה קשור אלינו? מה פתאום? לא קשור אלינו. הבן אדם הוא צופה. הבן אדם הוא מסתכל. הוא לא משפיע. הוא לא קובע כלום. הוא מסתכל. זה הכל. שלום, תסגור את הדלת, זה טוב, אני לא יודע מה קורה שם. הבנתם? מה? ברוך שזאת טעות. התורה לא מסתכלת על העולם בצורה כזאת, מסתכלת על העולם בצורה אידיאלית. אבל בינתיים, בגלל שאדם עלול לקלקל ולקלקל את העולם עמו, צריך לעשות מידור. אז הקדוש ברוך אומר, בעלי חיים, עזבו את עכשיו את הסיפור עם תרצרת, אל תקלקלו. מה? הוא עדיין יכול לקלקל, אבל הוא אמר להם אל תקלקלו. אני מדבר על אדם. אני חוזר, אבל הוא אמר לבעלי חיים אל תקלקלו. בסדר? אני מבין את זה, דיבר על טבע,
הטבע של הבהמה, לא לקלקל. כן. אבל לשון הן כאן קשה, כי לקבל עליהם. לקבל עליהם, לא לזוז מהחוקים של... מה זה לקבל עליהם? הם לא מקבלים שום דבר. הם מקבלים מהשמיים בתוך ה-DNA שלהם, לא במוח שלהם. בסדר, כשאתה... יש... יש אני לוקח פתק ואני כותב עליו. הפתק קיבל את הכתב שלי ועכשיו הכתב הוא חרוט עליו. זה נקרא קיבל. הקיבל זה לא רק מתרצה, מסכים. הכוונה שזה חתום בו. זה הכוונה. זה לשון קשה קיבל עליהם. לא, זה לא לשון קשה כשאתה מבין שהמילה, מי שלומד את החלק הראשון במורה נבוכים, לומד שאנחנו משתמשים בעברית, הרמב״ם עושה שם עבודה מדהימה. הוא מסביר לנו שאותה מילה יכולה לשמש לדבר שהוא רצוני או לדבר שהוא אלוקי. אותה מילה. כשאתה אומר שהקדוש ברוך הוא ישב על כיסא מלכות, על כיסא הכבוד, זה לא כמו אדם שישב על כיסא הכבוד. אבל אתה משתמש באותו ביטוי, צריך ללמוד. המילה לקבל זה לא רק מתוך רצון. זה כמו שאני אומר, אתה תקבל על עצמך את המצווה הזאת. בסדר? קבל על עצמך. אתה לא שאלת אותי, נכון? קבל על עצמך. קבל, הכוונה, זה יהיה בך. אוקיי. אומר הביאור למשפחותיהם, וכי יש לבהמה משפחה, מסביר רש"י שהכוונה שמכאן ואילך יתערבו בעלי חיים אחד במינם למשפחותיהם. עולם מגוון ברא הקדוש ברוך הוא, וצריך לכבד את הגיוון הזה ולמנוע ערבוביה. גיוון זה קיים בכל הממדים של הבריאה, בסוגי בעלי חיים, בבני אדם, בקודש וכל, וצריך לדעת להבדיל ביניהם. ערבוביה זה גלגול. יש המון מצוות בתורה למנוע ערבוביה. איסורי עריות, איסורי עריות, איסור כליים, איסור עקבה של עץ בעץ אחר, איסור ארבעה של בעלי חיים ביניהם. יש איסור, הם לא יעשו את זה מעצמם, אבל אדם יכול להביא אותם לזה. אסור. הדברים האלה מבטאים, כל דבר בעולם מבטא כוח אלוקי מסוים. אם אתה עושה ערבוביה, אתה מקלקל את ההשפעות האלוקיות בעולם. אתה מערבב מין בעינו מינו, וההשפעות האלוקיות בעולם יוצאות בצורה לא מתוקנת. ואז כמובן יש לזה נזקים אדירים. כן? צריך לראות. פלג. מה? פלג. כן, גם בני אדם. מכל הבאים, מה? אז למה הקדוש ברוך הוא לא קבע לי גם לאנשים יהיה בשורה כזאת שיהיה תיקון? אז מה עבודתם? מצחיק, אז מה עבודתם? אם הקדוש ברוך הוא יקבע לבני, האמת שבאופן פשוט בני אדם יש להם נטייה מסוימת והיא בדרך כלל בריאה ונכונה. איש מתחתן עם אישה, זה הנטייה הבסיסית הטבעית, והיא בדרך כלל מכוונת את האדם. אבל האדם קיבל בחירה, ובבחירתו האדם יכול לעשות דברים הרבה יותר גרועים מבעלי חיים כידוע. הלוואי והאדם לא היה מקלקל כמו שבעלי חיים באופן טבעי לא מקלקלים. האיסור הזה גם חל על משל על מישהו מיפן ומישהו מפולניה, זה לא עצוי? כן, בטח. אני שואל. כן. בטח מה? כן, בטח שזה חל עליהם. חכמים אמרו, מאיפה, מה, בשבע מצוות ונוח יש איסורי עריות. ודבק באשתו. לא, אני מדבר על גזע. גזע יפני וגזע, אני יודע, פולני. אבל, רק רגע, אתה עברת למשהו אחר עכשיו. אנחנו מדברים על האדם, האדם. ופתאום אתה מדבר על החלוקה בתוך האדם. נכון, שהוא. אין שום גזע פולני.
נגמר מזמן. לא, אתה מבין מה שאני מתכוון? מה זאת אומרת הגזע הפולני? הרי יש בעולם, יש כללות האדם. נכון שבני אדם הם מאופיינים, יש קבוצות של בני אדם, אבל באופן כללי יש מין האדם בכללותו. אגב, חז"ל לומדים על מה שכתוב במעשה בראשית, שהאדמה קולטת את האדם בכל מקום בעולם. כשאדם מת, בכל מקום האדמה הייתה יכולה להגיד, פה אתה לא שייך לפה, קוברים אותך שם. אבל האדמה קולטת את האדם בכל מקום בעולם. הסיפור הזה זה סיפור שאצל בני אדם ועמים יחבוביה, מאז סנחריב, זה כזה אחר הם אמרו, מאז סנחריב הוא יחבב את הכל. אין לך עמון ומואב ואפילו לא עמלק, אתה לא יודע מי זה, הכל התערבב. ויבן נוח מזבח לאדוני, ויקח מכל הבהמה הטהורה ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. הנה, אחרי האדם הראשון שהקריב קורבנות, גם זה לא כתוב במפורש, ואחרי קין ואבל שהקריבו קורבנות, זה כתוב במפורש, בנוח וגם הוא מקריב קורבנות. ברוך הבא. מה, רק עכשיו אתה סיגיע? אז תגיד להם, מה זה באיחור? יש שיעור, תגיד לטייס, אדוני, אני יש לי שיעור, אני לא אסור לי להפסיד אותו. מכל הבהמה הטהורה אמר, לא ציווה לי הקדוש ברוך הוא להכניס מאלו שיבה שיבה, אלא כדי להקריב קורבן מהם. בסדר? זה מה שרשי אומר. מאיפה רשי הוציא את הדבר הזה? ויבן נוח מזבח לאדוני, ויקח מכל הבהמה הטהורה ומכל העוף הטהור. מאיפה הוא הוציא את זה שלא ציווה הקדוש ברוך הוא להכניס מאלו שיבה שיבה, אלא כדי להקריב קורבן מהם? מדרש. מה? אי אפשר להקריב בהמה טמאה. מאיפה נוח יודע את זה? בהמה טהורה. כי הוא לקח מן הבהמה הטהורה. אז השאלה היא מאיפה נוח ידע את זה, שצריך לקחת מן הבהמה הטהורה. מה? נוח למד מזה שלום. עכשיו אנחנו מתחילים להבין. מה נוח למד מזה? כן. הוא לא יכול לקחת מטמאות. למה? מטמאות, פה יש אף אחד. מתחילים להבין את הסיפור. כמה הוא הכניס מן הבהמה הטהורה? שבע. מן הבהמה הטהורה שבע. כמה הוא הכניס מן הבהמה הטמאה? זוג. אם הוא היה שוחט את הזוג הזה, מה היה קורה? לא נשאר כלום. ביטלת את אותו מין. אז נוח אומר, מעניין, הוא השם אמר לי לקחת בהמה טהורה, הוא זוג אחד. אוקיי. מן הבהמה טהורה שבע. עכשיו יש שתי אופציות. למה השם אמר לנוח לקחת מן הבהמה טהורה שבע? שתי אופציות. שיתרבו יותר. זה אפשרות אחת. יפה, מצוין, כל הכבוד לי. יותר כדי שאנשים יוכלו לעשות מנגל. איך יוכלו? צריך הרבה אנשים, חייבים הרבה בשר. מרבה בשר מרבה רימה. יופי, מצוין. תאכל הרבה בשר. ונוח אומר, רק רגע, הקדוש ברוך הוא ציווה עליי להכניס שבעה זוגות, כי הכוונה הייתה בעבודת השם. זה חידוש גדול. מכל הבהמה הטהורה, התורה לא סיפרה לנו מדוע הקדוש ברוך הוא ציווה נוח להביא מן הבהמות הטהורות שבעה זוגות. התורה לא אמרה למה.
היא רק נתנה לו את הציווי. ומן הבהמות הדמעות רק זוג אחד, וגם נוח עצמו לא שמע הסבר לכך. ניתן היה לחשוב שהטעם לכך הוא שהבהמות הטהורות מותרות לאכילה, ולכן היה צורך להרבות מהן, להרבה מהן. רש"י דולה מן הפסוק שלנו טעם אחר, וזו גם הייתה הבנה גאונית של נוח. לא למטרת ריבוי אכילה נצטווה על כך, אלא כדי להרבות בעבודת השם, להביא קורבנות מכל הבהמות הטהורות. מפה אגב אדם יכול ללמוד כלל מאוד גדול: אם יש לך ריבוי בחיים של דבר מסוים, תתחיל לחשוב למה נועד הריבוי הזה. הרבה כסף, הרבה זהב. למה הרבה? שאלה טובה. נכון? כדי לישון על מיטות מזהב, כי אולי מיטה מזהב היא יותר נוחה. אז לא, היא לא יותר נוחה. אז למה הרבה כסף והרבה זהב? זאת אומרת, מפה אדם צריך לעשות חשבון. אם יש בדבר שהרבה, דבר רב שעומד לרשותי, אז מה אני אמור לחשוב? כן, זה בעניין שהוא מקריב כל בהמה טהורה, לא רק את הבהמות שמקריבים בבית המקדש? מכל הבהמה הטהורה, מכל העוף הטהור. כן, זה יותר, אתה אומר, ממכר בית המקדש. מכל הבהמה הטהורה, אומר הרב בעיון, יש כאן מהפך בתובנה של נוח. מהפך. נוח היה איש צדיק, כלומר איש שהתנהג במוסריות. עכשיו הוא מבין שהקדוש ברוך הוא מזמין אותו למשהו גבוה יותר. הוא מזמין אותו לשרתו ולעבוד את השם. יש בכוחו של האדם לתקשר עם הבורא באמצעות הקורבן. לתקשר, להיות קשור, קורבן, כן, ברור. אומר הרמב"ן שקורבן זה מלשון קרוב. יש לאדם דרך להתקרב. יכול היה נוח להבין שנסתווה להוסיף בהמות טהורות רק כדי להרבות באכילה. אמנם בזכות הישיבה בטבע והקדושה והחסד והפרישות הכרוכה בה, מבין עתה נוח שהאדם אינו רק גוף אלא גם נשמה, והקדוש ברוך הוא הזמינו ברמז אל חוויית ההתקרבות. כאן כתוב דבר מאוד מאוד חשוב. מה שכאן כותב הרב בוצ'קו זה דבר שצריך לעורר מאוד אותנו, שחל שינוי אצל נוח. שהרי מתי מצאנו שהוא קריב קורבן לשם? כשהוא יצא מן הטבע, בסדר? בגיל ואחד. הוא נכנס לטבע בגיל 600. עד לגיל 600 אתה לא מקריב קורבנות. עד לגיל 600 לא מקריב קורבנות. מה צעיר? צעיר. הוא צעיר, כן, הוא צעיר. מה אני לומד מפה? שהשהייה בטבע היא מחוללת אצל נוח חידוש בגישה. ברור שנוח היה צדיק, זה כתוב בפסוק, היא צדיק תמים היה בדורותיו. ברור, זה עוד לפני המבול, זה עוד לפני שנכנס לטבע. אבל אומר לנו כאן הרב דבר חשוב מאוד. יכול להיות שאדם הוא צדיק, אבל לגלות את עבודת השם זה עוד מדרגה. זה לגלות שאתה מרגיש שאתה צריך להיות קרוב יותר לאלוקים, שאתה צריך לתת יותר ביטוי לנשמה,
זה מחייב בית מדרש. התיבה זו ישיבה. אדם נכנס לתיבה ושמה אין. במה אתה מתעסק? אתם מבינים? אתה נכנס לתוך התיבה, אתה עושה חשבון. תסתכל מה שקורה בחוץ. חורבן, קלקול, השחתה. נכון הייתי צדיק, אבל עכשיו אני מבין משהו. לא ניתן להקדוש ברוך הוא להיות יותר מופיע בעולם, חורבן. בשביל זה אני הייתי צריך להיות בטבע, ואפילו לא להתעסק בחיי משפחה, כמו שאנחנו למדנו בשבוע שעבר. צריך להיות במדרגה שאתה מתעסק בענייני הנשמה. תאמינו לי, לנוח היה מספיק זמן לחשוב במשך השנה. אין לאן ללכת, לא יכול ללכת לטייל. אין טיול בחוץ. אתם מבינים, בסדר, הוא טיפל בהם. גם עבודת החסד הזאת, של קיום העולם, של חשבון, של תשובה, היא מביאה את נוח ביציאתו מן הטבע. אומר, הבנתי את הסיפור. אפשר לחשוב על הרבה דברים, אבל אנחנו חייבים להגביר את עבודת השם. אם לא נגביר את עבודת השם, כלומר הקרבה בין האדם לבין ריבונו של עולם, יהיה חורבן. אתה יכול למצוא כל השיטות, כל החוכמות, כל הפילוסופיות, כל האידיאולוגיות, כל הסיפורים וכל ההמצאות. אם לא נקרב את האדם לשם, לא יהיה עולם. והמבין יבין. אפשר כל היום להתעסק בחוקים, עניינים, סיפורים, מה שאתה רוצה. אדוני, מה שיקיים את העולם זה שהנברא ידע שיש בורא ושיש שיתוף פעולה בין הבורא לבין הנברא, וצריך להגיד קרבה. אז כשאדם מביא קורבן, באותו רגע הוא מתעסק בדבר אחד, בלהיות קרוב לשם. הוא לא מתעסק בדברים אחרים. זה הלימוד הגדול שפה מופיע, שביציאתו מן הטבע הוא באמת הבין את זה. ולכן תסתכלו בהערה 45, חידוש עצום. מן המדרש משמע שלמדו זאת מן המילים ויבן נוח, ודרשו זאת מלשון התבוננות והבנה. לא ויבנה נוח, לא כתוב ויבנה נוח מזבח לשם. ויבן מלשון בינה. זאת אומרת שבניין המזבח בא מתוך בינה. פתאום אני מבין, פתאום התחדש לי משהו אחר. זה הסיפור, וכל בניין מחייב בינה. נכון מאוד. אחרת שב עמלו בוניו בו. אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. למה? כי זה בית בלי בינה, כי זה בית בלי הבנה, זה בית בלי שכינה, זה בית בלי חוכמה. שב עמלו בוניו בו. זה נקרא בניין, בניין אמיתי. מי היה שם לב שבנייה ובינה זה אותן אותיות? מי היה שם לב לזה? רק בשביל זה היה כדאי לבוא היום. הכוונות של קין והבל, איך אנחנו משווים את הרצון שלהם לנוח? הם
גם הבינו שצריכים להביא קורבן. ברור, כי קין והבל היו מאוד קרובים למעשה הבריאה של האדם. הדבר הזה היה בוער בעצמותיהם. רק עכשיו נברא אדם. אדם, קין והבל. נו, אז מה, זה השם מדבר איתם. יש בכלל שם נבואה. אתה רואה שהשם מדבר, מה? השם אומר לקין, למה אתה עצוב? מה, זה פסיכולוג? הוא שואל אותו, למה נפלו פניך? ברור, הקרבה בין האדם לבין הבורא בתחילת הבריאה, הקרבה היא עצומה. זה נשכח. בוודאי, זה נשחק. זה לא, לא רק זה שזה נשכח. יותר גרוע מזה. לא, יותר גרוע מזה. יש במקום. אם אתה רוצה שבן אדם ישכח את היסוד הבריא והטבעי, אתה צריך להמציא לו במקום. באופן טבעי הנשמה רוצה טוב. באופן טבעי האדם רוצה דברים נקיים, עליונים, נחמדים, עדינים, נכון? אבל אלה שהמקצוע, יש להם מקצוע, תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, B.A, M.A, דוקטורט, אפילו פרופסורט לענייני יצר הרע. בסדר, יש להם גם התמחות, סטאז', מה שאתם רוצים. הם יודעים דבר אחד פשוט. אדוני, אם אתה לא תספק לאדם במקום, אתה לא תצליח. אני חייב לספק לך במקום. מה שאמר השבוע, שבעבודה זרה יש שיטות. יפה. ולא... בדיוק. עבודה זרה היא במקום עבודת השם. אתה לא יכול להגיד לבן אדם, תישאר בלי כלום. אין דבר כזה. לנטור האור דוויד. זה לא עובד. אתה לא יכול להגיד, תישאר בלי כלום. אבל אני אספק לך במקום. בסדר? מה אתה ילד? בסדר? אדוני תאכל מרק. לא, אני לא רעב. למה? כי אכלתי הרבה סוכריות. אם אכלת הרבה סוכריות, אתה לא תאכל מרק. מי שרוצה למכור סוכריות, הוא ימציא כל הזמן סוכריות אחרות. ואותו דבר. תבא בן אדם, אומרים לו, אדוני, לך ללמוד קצת ספר. ספר? תסתכל מה יש לי. מה ספר? מה אני צריך ספר? אני כל היום פה. מה, אתה מדבר איתי על ספר עכשיו? לסגור את המכשיר? אני אסגור את הראש. הבנתי אותך. זאת אומרת, אתה תמיד חייב לספק במקום. אז המצב הוא שנוח צריך לגלות מחדש את הסיפור הזה שנקרא עבודת השם. למה? 10 דורות מאדם ועד נוח. וכולם הכיסו לפניו. איך הכיסו? מצאו במקום. זה מה שהרמב״ם מסביר בפרק ראשון בהלכות עבודה זרה. במקום, אדוני, מה קרה? לאן אתה הולך? להתפלל לשם. באמת, לך לפסטיבל. שם יש לך כוכב אליל. מה אתה אומר לבית הכנסת? תגיד לי, מה אתה? אתה רוצה עוד פעם לשמוע את הזקן החזן הזה שבקושי אתה שומע אותו? בוא אני אביא לך זמר. ואז אתה אומר, פה יש קצת רגש. תדעו לכם, הדבר הזה עובד בכל המישורים, גם בענייני דתות. גם בענייני דתות. הכל זה לספק במקום. זה הבורג ואין בו מים. בדיוק. זה כמו לשתות מים במקום ממעיין. כן, אליהו. אני רוצה לדעת, זה הפסוק הבא. לא, זה התשובה לפורים. זה התשובה. התשובה לשאלה שלך היא בפסוק הבא. כן, כן, יעקב. נוח היה הראשון שהיה עושה קורבנות. לא, הסברתי. היה אדם,
היו קין ואבן. ברור, זה כתוב פרוש בתורה. אז היו כהנים, מה? היו כהנים, בכורי הכל. זה הסיפור בין קין לאבן. למה קין כועס על אבן? למה קין כועס על אבן? כי מתחיל הסיפור של הבכור והשני לבכור. התחלנו, נכון? התחלנו? מה צועק ישמעאל? אני הבכור. מה צועק עשיו? אני הבכור. יאללה, קדימה, התחלנו את הסיפור. אדוני, אתה בכור? זה מאוד יפה שאתה בכור, אבל אם אתה נוהג כמו בכור, אם אתה בכור, איך קורה שאבל מביא מבכורות צונו? חשבתי שאם אתה בכור, אתה מבין שצריך להביא לשם את הבכור. אבל אתה בכור, והשני הוא הבל, הוא מביא מבכורות צונו. מה קרה? יופי, נמשיך. עשיו, מה אתה בכור? כן. ויבז עשיו את הבכורה. אדוני, זה לא עובד, זה לא מספיק שאתה, יש לי זכויות. יש לך זכויות, יש לך חובות. אתם שמעתם שיש אגודה לזכויות האדם? לזכויות האזרח, לא יודע מה לזכויות, בקיצור, העיקר זה זכויות. אתם מכירים אגודה לחובות האזרח? לחובות האדם, אתם מכירים אגודה כזאת? אז אתם מוזמנים להקים. בבקשה, קחו עורך דין, תקימו עמותה שנקראת האגודה לחובות האדם. האגודה לחובות האזרח. חבל, זה היה מאוד עוזר. כי בינתיים אנחנו בעיקר מתעסקים באנשים שצועקים שיש להם זכויות. נכון? והם יכולים להרוס את העולם כי יש להם זכויות. צריך מישהו עם חובות. אם יש לך זכויות, יש לך חובות. חביבי, מה החובות? חובות לא רוצה, רוצה זכויות. אף אחד שהוא בכור לא רוצה חובות, הוא רוצה זכויות. קין רוצה זכויות, ישמעאל רוצה זכויות, עשיו רוצה זכויות, כולם רוצים זכויות. אבל אדוני, יש חובות. זה לא עובד אחד בלי השני. טוב, הלאה. כדי לענות לשאלה של אליהו, בוא נראה את הפסוק הבא. וירח אדוני את ריח הניחוח, ויאמר אדוני אל ליבו, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, ולא אוסיף עוד לעקות את כל חי כאשר עשיתי. פסוק ארוך ופסוק מעניין מאוד. אומר רש"י, מנעוריו מנעריו כתיב. כלומר, אין וו, זה כתיב חסר, כתוב מנעוריו. לכן אפשר לדרוש, קרי הוא כתיב. מה אתה לומד מפה? מי שננער לצאת ממעי אמו, ניתן בו יצר הרע. עכשיו, מדרש מפליא ביותר. לפי מה שכתוב רש"י, יש לאדם יצר הרע ביום שהוא נולד. לכו תראו תינוק בן יום אחד, מה זה מלא יצר הרע? מסתדר עם, אתם מסתדרים עם מה שכתוב? מה? זה מה שכתוב בחז"ל. מה כתוב בחז"ל? אבל פה כתוב בראשית רבה, זה הרי מה שכתוב פה, מנעוריו, זה מדרש רבה, לשלום. זה מפליא מאוד. אז אנחנו כמובן צריכים לנסות להבין מה כתוב פה, כי כתוב שמי הרגע שאדם נולד, מי שננער, מנער, הכוונה, מתחיל לזוז, מתנער, לצאת ממו יצר רע. מה, תינוק יש לו יצר רע? אתה רואה, הוא כולו חמוד, כולו מחייך, כולו נחמד. מה? הוא עסוק בעצמו. אבל זה מתוך, זה נקרא יצר רע? זה מתוך בחירה? זה טבע. זה טבע. כלומר, לאדם יש טבע של יצר רע. לא. אלא? הטבע של התינוק זה לא רע. מה? הטבע של התינוק לקחת, להסתכל לעצמו, זה לא רע.
אז מה זה היצר הרע שמדבר עליו רשי פה בשם המדרש? אני רוצה להבין, מה זה היצר הרע? מה? מה, בדיוק? אז אם אין לו דעת, אז איך יש לו יצר הרע? העולם, בתוך העולם שהוא בא, אז שם יש יצר הרע. אוקיי. יש פירוש חדש, רשי חדש, של אלי, שבעולם. אבל פה כתוב שזה באדם. בסדר. כתוב בה שזה בעדה מי נעורב מי שנינר לצאת מימיו ניתן בו יצר הרע ככה כתוב אי אפשר להמציא אולי זה קשה לנו אבל לא כשדברי חזל קשים אנחנו יכולים להמציא לא בגלל שדברי חזל הם קשים בוא נמציא אין נמציא אבל הוא לא דבל דעת מי שנינר לצאת מימי אמו הוא עכשיו נולד שניתן בו יצר הרע זה לא אומר שהוא רע בוקר טוב או יופי דן כל הכבוד הבחנה בין מה שניתן בו למה שהאדם עושה ממנו בוא נקרא ביוק מין אוריו מן הפסוק משמע לכאורה שהאדם מקבל יצר הרע בגיל הנערות כי כתוב מין אוריו זה מה שאתה אמרת שלום שאדם נקרא נער בגיל 13 כי כתוב זה הקרי הקרי זה מנעוריו כשהוא נער, מתי נקרא נער? מגיל 13 זה הקרי בסדר? רשי טוען שאין הדבר כן כי איך ייתכן שפתאום באמצע החיים ייוולד בו משהו שלא היה בו קודם על כן מסביר רשי שבאמת יצר רע מלווה את האדם מרגע לידתו יש לפרש את המילה מנעוריו מלשון התנערות כמי שנתנער וקם ממקומו כלומר הילד יוצא מבטן אמו אז יש לנו פה דבר מעניין לכאורה מתח בין הקרי לבין הכתיב מה שאנחנו מכירים זה מן הקרי, מנעוריו, כשהוא נער. מן הכתיב זה מהרגע שהוא מתנער לצאת ממי אמו. צריך לתרץ. מתי? משם או משם? יופי. מנעוריו, פסוק זה קשה מאוד. מצד אחד הוא מתאר את התנהגותו הטובה של נוח שהקריב קורבן ומצד שני מוסיף ואומר שהסיבה שהקדוש ברוך הוא לא יחריב את עולמו היא בגלל היצר רע נטוע באדם מעצם לידתו היה מתבקש לומר שהטעם להחלטה זו נעוץ במעשיו הטובים של נוח דבר מעניין מה שכתוב הכי פרדוקסלי מה שכתוב בפסוק למה אני לא אחריב את העולם כי האדם הוא רע סליחה? כן, אומר הקדוש ברוך הוא, ראיתי שהאדם הוא רע, ולכן אני לא מחריב יותר את העולם. אני חשבתי שחורבן העולם זה בגלל שאדם הוא לא נהג נכון. זה הדבר הכי פרדוקסלי שכתוב בפסוק הזה. אני חיכיתי שמישהו יצעק ויגיד מה קורה פה. זה סיבה מקלה? זה סיבה מקלה. ולמה אדם מבול זה לא הסיבה מקלה? לא ברור. אמנם שורש הדברים אחד הוא אותו הכוח המביא את האדם לחטא הוא שגם מביא אותו להקריב קורבן לשם יתברך אופה מהפכה בפסיכולוגיית האדם האדם הוא יציר יוצר שיש לו יצר יציר יוצר שיש לו יצר איזה יצר? אתה לא רואה מה הוא יעשה יפה מאוד ומי שנולד נטועים בו כוחות של יצירה פה כתוב עשייה אני אומר יצירה היצר הוא חלק מהותי באדם והוא הדוחף אותו לפעול וליצור ואם האדם היה בלא יצרים, לא יכול היה העולם להתקיים. זהו בדיוק מה שאומרת כאן התורה. אין ברירה.
אם הקדוש ברוך הוא רוצה בריאה אמיתית, עולם שיכול להתקיים ולהתקדם, הוא מוכרח להשלים עם העובדה שהאדם הוא בעל יצר וכוחות. כוחות אלה יכולים להרוס את העולם ולהשחיתו, אך בכוחם גם לבנותו, לתקנו ולשכללו. הקרבת הקורבן על ידי נוער היא ההוכחה לכך שהיצרים יכולים להביא את האדם למדרגה של קדושה והתעלות, והם גם יכולים לדרדר אותו. ברור הדבר שאין כאן איזושהי תגלית חדשה שגילה הקדוש ברוך הוא בטיבו של האדם אחר המבול, שהרי אין תמורה ושינוי אצל הבורא, אלא עכשיו היה זה נוח שגילה את כוחות הטוב התמונים ביצרים שבו, והגיע הזמן להפוך את היצירה לעובדה קיימת. בהחלטה זו של הבורא יש סכנה. אם העולם יתנהג מעטה בצורה גלויה על פי כללים טבעיים, והרשעים והצדיקים כאחד ייהנו מחום השמש וממי הגשמים, ייתכן שלא יבחינו בין טובים לרשעים. עכשיו הכל ברור, היצר, כוח היצירה, ניתן באדם מהרגע שהוא נולד. מה אתה עושה עם זה? תשמע, עד לגיל בר מצווה אין לי דעת, לכן אדם פטור. עד לגיל בר מצווה אדם פטור, הוא פטור מדיני אדם, קל וחומר מדיני שמיים. אם ילד שובר, מה הוא חייב לשלם? אבא שלו לא ישלם. לא הוא משלם ולא אבא שלו משלם. קטן פתור. אין. מה קרה? אין לו דעת. ממה קורה כשאדם הופך להיות נער? אומרים לו, יא חביבי, תדע לך, יש לך כוחות כאלה וכוחות כאלה. אתה יכול לקחת את הכוחות האלה ולבנות את העולם. אל תקרא בנייך, אלא בנייך. אבל אתה יכול להיות בן סורר ומורה, תחליט. עכשיו אנחנו צריכים להסביר לך לאן אתה הולך, יא חביבי. אתה יכול להרוס, אתה יכול לבנות. זה אותו כוח שעכשיו הכוח הזה עומד לבחירתו של האדם בניצו לו. מה השתנה לפני ואחרי? מה השתנה בין מה למה? דעת? לא. לפני המבול ואחרי המבול? כן. בינה? דעת. שנוח הביא את זה. בדיוק, נוח הביא את הדעת לעולם. הוא הביא דעת. מעשה ראשון של דעת, בניית מזבח הקרבת קורבנות, מעשה שני, שבוע הבא נטע כרם שתה יין, או יין על המזבח או יין בתוך הראש. התוצאה, שבוע הבא. אני